מטאור נפל! מטוס התרסק! אנחנו עם עדכון חדשות מהשעה האחרונה על מסוק שהתרסק מול חופי חיפה. המסוק מסוג הטלף המריא בשעה 8 מבסיס רמת דוד ללב ים. המסוק הזה הוא מסוק מהימן, הוא בנוי למשימות בים והטייסים מאוד מאוד מאומנים. בתחקיר חיל האוויר נמצא כי יש פרצה במנוע השמאלי של המסוק. המסוק טס בגובה נמוך, פגע במי הים והתרסק. בתאונה שהייתה לאורך חופי חיפה, כולם בדרכם לבית חולים ונראה שהאירוע הסתיים ללא נפגעים בנפש. אחרי ניסיונות רבים להוצאת החברים שלי, שחייני ופוגל, בעצם חולצתי על ידי צירת שיטור ימי. הסתבר לי, לפחות ראיתי ידיעה שקפצה, שיש שם שני חיילי צה"ל שנספו וחייל אחד שנפצע. החיוך שלו, הערכים שלו, אדם שהוא לא טוב. אני מבקש להשתתף בצערם של משפחות שחייני, משפחות פוגל, אנשים שמסרו את חייהם למען ביטחון ישראל. רונן מנליס, שוב שלום לך. אני נדרשת לקובעך הקודם, קודם כדובר צה"ל, כי באמת קרה שבוע אחד הדברים הדוחים, כשהמשפחות שמעו בתקשורת מה קרה ליקרים להם מכל. דוחה השאלה אם זה גם בלתי נמנע, כמו שאמרו, אז עכשיו זה יהיה אחרת, עכשיו ננסח כללים, עכשיו נזהר יותר. זה אפשרי בכלל בעידן הזה? מה שראינו בשבוע, וקודם כל נשתתף בצער המשפחות, ונאחל החלמה מהירה לפצוע, זה בעצם את המפגש הזה בין המהירות של הרשת החברתית, וכשאירוע קורה מול חופי חיפה, וכולם יכולים לצלם ולשלוח ברשתות החברתיות, ובאינטרנט ובכל מקום, אל מול הפיזיקה של החיים. הזמן שלוקח להבין מי היה במסוק, מה מצבו, לארגן את חוליית הנפגעים, לגשת למשפחה, ולצערנו להודיע לה את הנורא מכל. הדבר הזה לא ישתנה, לדעתי הוא רק ילך ויחמיר. זאת אומרת, ברור שצריך לכולם לגלות הרבה יותר רגישות וסולידריות, וכולנו צריכים לצפות גם מהתקשורת וגם מפוליטיקאים וגם בכלל אזרחים, לא להיות הראשון שיודע, לא להיות זה שקופץ, אלא לגלות איזושהי אחריות ציבורית, וגם לחשוב על מה קורה עכשיו בצד של המשפחות האלה. מצד שני, אני חושב שזה לא אפשרי להגיד להם, טוב, תעשו מה שהיה נהוג במשך הרבה מאוד שנים אחורה. וצהל נדרש פה לחשב מסלול מחדש, להגיד מה הוא יכול לעשות אחרת, בלי לפגוע במשפחות, מה? בלי לפגוע אתן דוגמה למשל. למשל, להוציא הודעה תוך כדי החיפושים שאכן יש נפגעים בנפש. ושהדבר הזה אומנם ילחיץ קבוצה מאוד של הורים, אבל הם גם ככה לחוצים. גאולה, okay. אנחנו ראינו את הסרט הזה, מ-9 בערב רץ הסרט של כדור אש נופל מהשמיים לתוך הים. אני מעריך שהמשפחות של האנשים שהבינו שיושבים כתבים צבאיים באולפן, והם אלה שמדבררים על זה, חיברו שמדובר במסוק צבאי, ושיש בו נפגעים והיו בלחץ גדול. אני חושב שדווקא להפך, אם היינו אומרים איזושהי הודעה רשמית שאומרת, קרה אירוע, יש לנו נפגעים בנפש, אנחנו מבקשים לכם להתעזר בסבלנות ולא למסור יותר פרטים, היינו מצליחים לצמצם את הסיטואציה, אבל צריך לחשוב מה עושים את זה ולכנס את צוות האנשים שחושבים גם בתוך הצבא, גם משפחות שכולות, גם אנשי תקשורת, ולחשוב מה אפשר לעשות אחרת, כי לא מספיק לבקש. אני אוסיף רגע לשיחה שלנו את המילים אמון הציבור בצבא, כי השבוע התפרסמו נתונים על כך שאלה נמצאים בשפל, הדבר הזה שנקרא אמון והיחס לצבא. האופן שבו זה קורה ברשתות הוא גם חלק מהעניין, אנחנו פחות מאמינים לצבא, אולי בהקשרים אחרים של מזון ודאגה לחיילים, אבל גם פה אנחנו לא צריכים את הצבא שיודיע לנו, אנחנו נעזרים ברשתות. אז כן, ראינו השבוע את הסקר של המכון הישראלי לדמוקרטיה שמצביע על ירידה של כל המוסדות. הצבא עוד הכי גבוה מהם וירד אולי הכי קצת, אבל יש ירידה חדה באמון בכל המוסדות, וצריך להדאיג אותנו כאנשים שדוגלים בדמוקרטיה ורוצים שמוסדות הדמוקרטיה יהיו מוסדות חזקים, וחלק מזה נובע מתופעת הרשתות החברתיות, וחלק מזה נובע מהפייק, וחלק מזה נובע מכל אחד שרוצה לרוץ ולספר, חלק מזה גם נובע מפגיעה במעמדם של הדוברים הממלכתיים. הייתי דובר צה"ל, ראיתי את ההתקפות שקיבלתי מתנועות פוליטיות כאלה ואחרות, מאנשים, משפיעני רשת, מזוהים עם הצד הזה, עם הצד האחר, שתוקפים אותך, אומרים, אנחנו יודעים את האמת, לא אתה יודע את האמת. יש לנו עובדות חליפיות למה שאתה מציע. הדבר הזה כמובן פוגע באמון הציבור, בצבא, וגם גורם לזה שאתה אומר, למה שאני אחכה לדובר צה"ל? אני יודע לבד, אני יכול לדעת לבד כמו במקומות אחרים. רונן, תודה רבה לך. תודה.